העצים, כתבה ריקי זקן. שני עצים דומים, לא נמצא, כי אין. אין שני עצים דומים, העצים אינם דוממים. לו בני אדם היו מבינים את שפת העצים. לו בני אדם ידעו לרקוד את ריקוד העצים. שני עצים דומים לא נמצא, כי אין. יש עץ צעיר, יש עץ זקן. כל עץ מנגן ונעו אחרת. העץ יודע, אסופה באה ועוברת. ואם תצעד שם בחוץ, אולי תפגוש עץ זקן אשר יסתיר גילו וכן, והוא יספר לך, העצים היו פה לפניך. כי העצים מדברים, העצים אינם דוממים. אין שני עצים דומים.